וילה שובצה על ידי אדריכלים ג'ר ודבי רמז כדי להתאימה לשימוש הקרן. אחרי שנת 2014 השתכנה במבנה קרן מיימונדס, המקדמת שיתופי פעולה בתחום החינוך, התרבות והאמנות בין קהילות דתיות שונות. הקרן פועלת להנעת הדיון העולמי בתחום האמונה והפלורליזם, ומתקדמת לקידום דיאלוג בין תרבותי בדרכים התורמות ליצירת מכנה משותף. הבית שכונה במקור וילה קטנה הוקם בשנת 1926 על ידי האיש הנוצרי אנטוניוס קטנה. עכשיו להבין על מה אנחנו מדברים, מדברים על הבית הזה. אני אראה את זה גם מפה. הוקם על ידי הנוצרי אנטוניוס קטנה, שהזקן של משפחתו נמתה עם העדה הלטינית. ילדי המשפחה למדו בבתי ספר כנסייתיים. הבת נלי למדה בקהיר, לדון דה לסאק קר, אחד מבתי הספר הקרותיים בתור במזרח התיכון של אותם הימים. המשפחה חיה במבנה עד 1948, אז נמנתה לבהירות. הווילה נמנתה בסגנון הליוואן, ומאפל בתים ערביים מתקופה זו בשכונת טורביה וקטמרון. אל הכניסה מוביל גרם מדרגות רחב, מדרגות וכמובן צמחיה. לאחר שנמסר על ידי האפוטרופוס הכללי לנכסי הנפקדים, היה הבית במהלך השנים בבעלות משפחות שונות עד שעבר לאוניברסיטה העברית. ומפה אנחנו הולכים לווילה סלמה, לכיכר. סגן הקונסול הבלגי ישב פה. סגן, מה היום הקונסוליה הבלגית? בית יפהפה, מה זה בית מדהים. וכמובן בית האריות, אפשר לראות אותו פה, שלמעשה רוב הבתים בסגרון כזה היו, הבריטים שכרו פה בתים לקצינים, אנשי המנהלה שלהם ועוד כהנה וכהנה. למטה דרך אגב חוב בלפור ובית ראש הממשלה הרשמי. טיולים בירושלים עם אפי נחמיאס.